בעוטף עוד מנסים לחזור לשגרה, והיום נפתחה שנת הלימודים במכללת ספיר באופן רשמי. אחרי שנה לא פשוטה שהעיר הזאת הייתה עיר רפאים, והחוויה הסטודנטיאלית הייתה לוקה בחסר במלוא מובן המילה, ופתאום לראות את הקמפוס מלא ככה באנשים, זה באמת בהכי קלישאתי, מחמם את הלב. אחלה מכללה, באמת, יש פה בירה בתשלום, פירות בתשלום. אתן מכירות כאילו מאיפה? מהזום, אנחנו מכירות מהזום. היינו שנה ממש מזום. בעצם שנה ב' שלכן כאילו? זה פעם כאילו כמו שנה א' שלנו, רק שנה ב', כאילו ככה זה מרגיש. כ-1,500 תלמידים ראשונים כבר הגיעו היום לקמפוס, חמושים בלפטופים, מחברות ועטים. יש כאלה שהגיעו חמושים גם בנשק, הישר מלבנון. עברת לכאן בעצם מבאר טוביה, עברת לגור כאן בסדרות, כמה זמן אתה כבר בעיר? ממש שבוע וחצי, הנחיתה הייתה מאוד מאוד מהירה אחרי המילואים בעצם. ממש הפודרה של דרום לבנון עדיין על הנשק. סטודנטים רבים כמו יניב העתיקו את מקום מגוריהם לעיר הסמוכה סדרות, ורק אתמול שוגרו לעיר שתי רקטות מצפון הרצועה. בדיוק התחלתי את הפן שלי אחרי מקלחת, ואז שמענו צבע אדום, וזה לא הזקה, זה להתרגל גם לצבע אדום. רצנו לממד שותפה שלי. אנחנו פה חוגגים, שמחים שאנחנו חוזרים לקמפוס, שהמצב הביטחוני מאפשר. אבל קשה לשכוח גם שמה, 3 קילומטרים פה יש לנו חטופים. למכללה נרשמו השנה כ-10% פחות מבשנה שעברה. וכדי להקל על הסטודנטים, שכר הלימוד השנה כמעט בחינם, בתמורה להתנדבות של לפחות 60 שעות. מלגה של תוצרת הארץ, שזה בעצם יצירת קהילה בתוך העיר, שנותנת בין אם זה תרומה לחברה, בין אם זה במסגרות התנדבותיות, יוצרים חיים של קהילה, והמטרה היא בסופו של דבר להכניס מחדש את הרוח הצעירה לעיר, במיוחד אחרי הטרגדיה הנוראית הזאת. כ-47 סטודנטים, אנשי סגל ובוגרים של המכללה נרצחו ב-7 באוקטובר. הסטודנטים הוותיקים יותר עוד מתקשים לשכוח את השנה שעברה, והחזרה בשבילם היא לא בלב שלם. בסוף זה שאנחנו פה, זה באמת התגשמות של החזון הציוני. אנחנו צריכים להיות פה, על הפעם ועל חמתם של כל מי שלא רוצה שנהיה פה, כי זה הניצחון שלנו. למרות הקושי לחזור לאזור או לעבור אליו, בחרו סטודנטים רבים ללמוד במכללת ספיר, שיוצאת היום לדרך לעוד שנת לימודים מוצלחת.